וסיימנו. אני מצטער, לא יכולתי לעזור. הייתי צריך לדעת את זה בהתחלה. אבל אני פשוט אופטימי. אני כמעט קרח. אני לא יכול לצאת ככה, אתה חייב לעשות משהו. טוב, אולי יש לי רעיון אחר. פצץ תושפעה. הלו, זה בסדר, רק קצת בוץ, זה הכל. זה בסדר, זה עדיין טוב. אני אבוד. החזרה מתחילה! הוא! זה סוג חדש של מצלמה? איך עושים אותן כאלה קטנות? טכנולוגיה. טכנולוגיה! כך כי הצחקת אותי. היי, כולם! הגעתי לחזרה שלנו. למה אתה לא מפסיק לענות אותי? והנה הלך כל מה שנשאר. אוי ואבוי לי! מה קרה לאמירה שלך? לא משנה. כל עוד יש לך פצץ טוש, אני צוות מוכנה? מוכנה! יופי, יופי, יופי. עכשיו תזכור, ילד קטן. מהיום אפשר להשיג אצלנו גם דונלדס עם ריבה שנעפים במקום בכל יום. ואקשן! מהיום אפשר להשיג אצלנו... אצלנו... לא, אצלנו. תן לי לנסות עוד פעם. תשפטו, מהיום אפשר להשיג אצלנו גם דונלדס עם ריבה שנעפים במקום בכל יום. כן, כן, עכשיו יהיה בסדר. מהיום אפשר להשיג אצלנו גם דונלדס עם רימה. לא עם רימה, אין רימות. בוא נדלג ונחזור לזה אחר כך. נעפות במקום בכל יום. נתעפות במקום בכל יום. דונלדס עם ריבה? דונלדס עם ריבה! קאט! מצטער ילד, קודם היה לך את זה, אבל עכשיו אין לך את זה, ואני צריך את זה, הבנת? רק שיהיה ברור, זה פצץ טוש, נכון? כן, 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 עכשיו קישת! עוד ילד כוכב שטעח, כמה חבל, כמה חבל! הו, ועכשיו סתם הסערתי את עצמי, נערת מגבת? הו, תודה לך. היי, אהבתי את הלוק, איך קוראים לך? אני גלוריה, עשיתי אודישן הבוקר ולא קיבלת אותי. טוב, המצב השתנה ואנחנו צריכים כוכבת. עד בפנים, בייבי. טוב, פישלתי טילי. פעם הייתי בחור מגניב עם המון ביטחון, אבל עכשיו בלי השיער, אני שום דבר. לא, קריקט זה לא נכון. אם יש דבר אחד שלמדתי היום, זה שזה לא משנה אם הדונט בלי כלום, מזוגג או מצופה בפצפוצים, תמיד יש בפנים המון ריבה. אבל למה את מדברת על דונלדס? תדברי עליי! אוקיי, אין לנו הרבה זמן, אז תקשיב טוב. אתה הדונלד, קריקט, הריבה היא הפצצטוש. המראה שלך לא משנה, זה מה שבפנים שחשוב. עכשיו אם תסלח לי! אני הדונלד? אני הדונלד! אוקיי, בואו נתחיל. מרים, תהיה המוזה שלי שוב, לזכר הימים הטובים. אוקיי, מתחילים. אקשן! מהיום אפשר? תעצרו הכל! אני חייב להגיד משהו! אתה צוחק עליי! בוא, תכוון את המצלמה עליי, טוב? כל הזמן הזה חשבתי שהשיער שלי נתן לי פצץ טוש, אבל עכשיו אני מבין שהשיער לא מגדיר אותי. אולי אין לי את הציפוי שכולם מכירים ואוהבים, אבל אני מלא באותה ריבת פצץ טוש שתמיד הייתה! אם תפתחו אותי, היא תזרום החוצה! הנה הוא! הנה הפלפל שפגשתי הבוקר! קיבלת את הפצצטוש חזרה, ועכשיו את תוכלי לחזור להיות נערת המגבת! נכון שזה נפלא, גלוריה? לא אכפת לי. טוב, מה אתה אומר שנתחיל להזיז עניינים, אה? רות, מצלמה, אקשן! מתחשק לכם שירות אדיב, קפה חם, ואולי להתבונן במלאכית? אז בואו אלינו לקפה העיר הגדולה! מהיום אפשר להשיג אצלנו גם דונלדס עם ריבה, שנעפים במקום בכל יום! אז בואו אלינו לקפה העיר הגדולה! תגידו, משלמים לי על זה? כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.